חברים, ניסיתי לצלם פרק קודם, היה טעויות. טוב, תקשיבו, הקבוצה שלנו כמו בילוקס FC, רק של הכיתה שלי. אנחנו כרגע במשחק הזה של פיפה כאילו, כמו בילוקס FC, רק שאין את זה. אני לקחתי קצת השראה, מצטער אליאור בילוקס. לקחתי קצת השראה ממנו כי זה היוטיובר האהוב עליי, אז לקחתי. ועכשיו אני במשחק כאילו פיפה בליגת האלופות, החמצתי פנדל של הכיתה שלי, אני לא אומר שמות בלי אישור, ועכשיו הוא ירטז הפקיע את הגול הראשון במשחק. דז'ירה דואה, כולם חוגגים. היה לנו הפרעות קטנים, לא יודע איך לקרוא לזה. בקיצור, ניסיתי לעשות שינוי במערך, עבד לי, ועכשיו אני הפקעתי. זה ערוץ אבל שיעסוק גם בבידור וגם בפיפה, כי אני יוטיובר של פיפה, פורטנייט, לא של מיינקראפט. אני פשוט בקונסולה בסוני 5, לא קניתי את מיינקראפט, אני עומד לקנות את המשחק, ואז כאילו אני יכול לעשות לכם סרטונים והכל. אני גם משחק ברובלוקס, אני יכול לעשות סרטונים על רובלוקס. גם אולי יש סיכוי קטן של ברול סטארס, אני לא אעשה הרבה, אולי כמה סרטונים. בשתי גולים הראשונים של המשחק, סליחה, בעוד שתי גולים בערך ב-4-0, שזה קשה. שופט, עברת ככה. אם לא היה ברור לכם מה אמרתי, דיברתי עכשיו זה, אז כאילו אמרתי, שופט, עברת ככה. יופי! 3-0. טוב, בוא נעשה כבר sim to end. לי כוח. ניצחנו 3-1. רונלדו נכנס במקום שם אנונימי של שחקן מהכיתה שלי שאני לא יכול להגיד. וכמובן שאני שחקן משחק, כן. אחרי המשחק נגד חטאפה, אני כבר פה אסיים, כי ניצחנו 2-1, ופה אני אסיים את הסרטון. יאללה ביי.